אנחנו אומרים הלכה והלכות שבת מספר חזון עובדיה לעילוי נשמת הרב שמריהו יוסף חיים בן יעקב ישראל וחכם שלום בן אפרים ולעילוי נשמת אורי בן אשר מנחם מנדל ולרפואת הרב שמעון רפאל בן חביבה ולרפואת ידידנו דוד בן רבקה. אז הוא אומר ככה, הלכות אוהל בשבת, עשיית אוהל בשבת. העושה אוהל קבוע, בונה אוהל קבוע, וזה תולדה של מלאכת בונה וחייב. ואסור מדרבנן לעשות אפילו אוהל ארעי, גזרה משום אוהל קבע. ולכן, לפרוס מחצלת, אפילו על ארבעה עמודים, להגן בימות החמה מהחמה ובימות הגשמים מפני הגשמים, אף על פי שאין שם מחיצות בכלל, אסור. וכן אסור לסתור, להוריד את המחצלת. גזרה, אפילו שזה הרעי, אסור גזרה עד וסתירת אוהל קבע. ועיקר איסור אוהל זה התקרה של הגג. אבל מחיצות בלבד מותר. דיברנו כבר שמחיצות מותר, מותר לשים מחיצות. בעזרת נשים לעזרת גברים, מותר לעשות מחיצות. רק מחיצה המתרת, מחיצה שמתירה לי כמו בסוכה, אם חסר לי דופן לסוכה, אסור לי בשבת להעמיד שם מחיצה. כי זה מחיצה מתרת, זה אסור. אבל סתם מחיצה מותר. בקיצור, האיסור של אוהל זה לעשות את הגג של המקום. אנחנו נראה בהמשך מה זה נוגע עוד כל מיני פרטים. ברוכים תהיו.